כאן הגענו לפני 35 שנים. קסם לנו המקום, קסמו הנופים, נופי בראשית, קסם הטבע והאנשים שפה. עכשיו תגיד לי, היית רואה צאן? כן. הגעת לפה? בהחלט. המשכת לראות כן. צאן? הגענו לפה ורכשנו את הכבשים הראשונות, ובשנים הראשונות, עוד לפני שעלתה השמש, היינו קמים וחולבים את הכבשים, מביאים את החלב בקדים למחלבה. אחרי כן היינו לוקחים את הכבשים ויוצאים איתם לשדות ואוספים את הכבשים בעזרת הכלבים ומביאים אותם הביתה חזרה בערב עם שקיעה לחליבת ערב. היום הדברים האלה ממש לא קיימים. היום עיקר גידול הכבשים בכל המשקים שכאן הם נעשו באדיר. כל התרבות של הענף השתנתה, ולמעשה מכבשים שיוצאות למראה וכובשות את הטבע, הם למעשה הכבשים עומדות בבית. ואנחנו באמת החלטנו גם מתוך עניין אישי לשנות פאזה ולעבור לתיירות. לאירוח. ולאירוח כפרי. התחלנו לארח משפחות שהגיעו אלינו, צליינים שהגיעו לארץ. לימים השתנו הזמנים. ולמעשה התחילו להגיע יותר זוגות, והאירוח הכפרי נהפך לאירוח יותר רומנטי, ושל אנשים שבורחים ליום או יומיים מהעיר הסוענת ומגיעים לכפר, סופגים את הריחות ואת השקט ואת ציות הציפורים, מטעינים מצברים וחוזרים חזרה לתוך המלחמה היומיומית שלכם בעיר הגדולה. עכשיו, מלבד מורה דרך, אתה גם בשלן. כן, האמת שאני בשלן. המסעדה באה מתוך דרישה של האורחים שלנו, שרוצים את האוכל היותר אותנטי, אוכל כפרי, שהוא משובח. אני כותף את הרוזמרים. כן. וכותף את העלי חובזה, שעכשיו הם בסיאם. וכשאני מכניס אותם לתוך התבשילים, כן. אחרי שאני קוצץ אותם, הם מפזרים שלל של טעמים שלא יכולים לבוא משום תבלין שממציאים בבתי חרושת ורוקחים במרקחות שונות ומשונות. זה פשוט מהצמח ומהשדה לתוך המחוות הרוכשת, הטעמים הם מדהימים. וזה סודו של המקום, שאתה מהטבע לצלחת ואין על זה בטעמים. אז מה אנחנו הולכים לעשות? אנחנו עכשיו נלך נכין את ארוחת הבוקר שלנו. טוב, אז קדימה, אנחנו למטבח. ניגש למטבח? כן. קדימה. לעונג רב ומקום מדהים. כן, זה מקום מיוחד בשביל לחזור אליו.